אנחנו מלווים עכשיו את מוקה בדרכה האחרונה. הכינו לה כאן בחדר מספר 2, הכינו לה מרפץ ורוד, כי היא כלבה. כשלקחתי אותה אלינו מכאן מצער בעלי חיים, אז ראיתי שבטופס שנתנו לי כשלקחתי אותה מכאן, השם שלה היה פינקי, ופלג הזכיר את זה עכשיו, הספינק לפינקי. והנה היא ישנה, תכף ייכנס הווטרינר וייתן לה את הזריקה שתגרום ללב להפסיק לפעום, והיא תמות ללא סבל. מוקה שלנו, פינקי בעבר. נחשב כתם הולכת, מוקה הולכת לישון. מוקה חמודה שלנו, את כבר זקנה, אז יהיה לך טוב, תיפגשי עם כתם, היא מחכה לך. תמיד ישבו אותך לכתם, הילדים בשכונה לא כל כך אהבו אותך, אבל פלג אהב אותך מאוד, עדיין אוהב אותך, וגם הילדים תמיד אהבו את כתם ואותך לא, וגם אני לא כל כך אהבתי אותך, אבל עכשיו חבל לי עלייך. כן, בכל זאת יצור, יצור חי ונושם, ועשית טוב לפלג. לא ממש אפשר מה עשית טוב. היא עשתה לך טוב. לא כל כך. כן, היא וקטם. את באת במקום פיסטוק, גם פיסטוק הלך בדרך הזו של המתת חסד. אני חושבת שזהו, תבדוק. היא ידמה. כן, לפחות לא יחב לך יותר מוקה. נכון פלג? נכון. לא יכאב לך, לא תתקלי עם הראש בקירות, לא תקיעי, לא תתעצ'י. אני לא יכעס עלייך יותר, למרות שבאמת בשנה האחרונה הייתי יותר עם חמלה עלייך. זהו מוקה שלנו, עכשיו תקבלי זריקה נוספת שיגרום ללב שלך להפסיק מלפעום. וזהו, ואנחנו נחזור וג'ק יהיה לבד בלעדייך, אבל אני לא בטוחה שהוא ישים לב לזה, כי הוא חושב רק על עצמו.